הבית של המוזיקה הישראלית. הפעם לכי, הפעם לכי, הפעם לכי. במטוס אם צריך, במונית, ברכבת, רחוק מהר ועכשיו, את חייבת, את חייבת, את חייבת. שיר חדש יוצא היום לירדנה ארזי כחלק מהמאבק הבינלאומי באלימות במשפחה. חיים קינן כתב, יהודה פוליקר הלחין. אישה חדשה, שלום ירדנה ארזי. היי אופרה, ערב טוב. ערב מצוין, שיר חזק, מצמרר. כן, אני מסכימה איתך, גם אני הרגשתי ככה כשקיבלתי אותו לפני 3 שנים מחיים קינן ויהודה פוליקר. הרבה זמן. כן, זה שיר שהקלטתי, חידשתי אותו עכשיו, ולא הוצאתי אותו כסינגל, כי חשבתי שהוא מתאים לאירוע מסוים, הוא צריך להיות, את יודעת, טבוע בתוך מסגרת כלשהי שמתאימה לו ושתעצים אותו, כי הרגשתי שזה פשוט שיר שיש לו כתובת, והכתובת כאן היא מאוד מאוד חזקה, מאוד חזקה. נספר שזה שיר שמבוסס, ככה שמעתי, על סיפור אמיתי. כך, זה מה שאמר, זה מה שסיפר חיים קינן, ואני בהחלט מאמינה לו. כי את יודעת, אנחנו מסתכלים שמאלה וימינה, ואנחנו באמת רואים מכל הכיוונים, את יודעת, שהתחלנו לעבוד על הקליפ, לא על השיר, על הקליפ. נרצחו 12 נשים בשנה האחרונה. כשגמרנו לעבוד על הקליפ, המספר עלה ל-14. פשוט מצמרר. את השיר כבר סיפרנו, מלווה קליפ, ובפתיחה שלו נכתב שבעשור האחרון 150 נשים נרצחו על ידי בני זוגן. זה נתון מזעזע. 700 נשים שוהות במקלטים לנשים מוכות, ואיתן 1,000 ילדים. כן, זה פשוט, את יודעת, ואת אומרת לעצמך שיש נשים, מסתבר, שחושבות שהסיטואציה הזאת, המצב הזה שלה ונקלעו, זה סוג של גזירת גורל. ואני חושבת שכל הקמפיין הזה של נעמת וכל המסר של השיר, פשוט קורא לאנשים, לא, אתן לא, את פשוט קומי, תעזבי לכי, יש לך כתובת, יש לך לאן ללכת, וחוץ מזה גם תאמיני בעצמך, את חזקה, את לא תלויה בביחד, את חזקה, יש לך את הכוח, קומי ולכי, תהיה אישה חדשה. ובאמת ככה, היה כאן סוג של באמת העצמה, עוצמה נשית. כן. בסירוף של כל הנשים שהגיעו ולקחו חלק בקליפ הזה, באמת קשת רחבה מאוד של הציבור. לא, נספר שיש פה את גילה אלמגור ומרי בועדנה ואונה בנאי, זהבה גלאון, עינב גלילי, רוני דואני, שגם נדבר איתה אחר כך, שחר פאר, אסתר עד האדם. לימור לבנת. כן, המון המון נשים שרובן, כמעט כולן, נחשבות בעיניים שלנו נשים מאוד חזקות, כשכולן בקליפ מאופרות כנשים מוכות. לא כולן, חלקן. חלקן, כן. חלקן מאופרות כנשים מוכות, ובאמת הסטודיו של ירין שחף עשתה כאן באמת עבודה מצוינת. כשאני ראיתי זה פשוט נבהלתי נורא. זאת שכחתי שזה קליפ, לא הבנתי מה קרה. כן. זה באמת היה מאוד חזק, ושיתפו פעולה כולן בצורה באמת מעוררת הערצה. וזה היה מאוד מרגש, את יודעת, שכל באמת נשים חזקות, עצמתיות, כל השופטת דליה דורנר וליאורה אופר, באמת הרשימה ארוכה, כולן הגיעו ולקחו חלק בדבר הזה, וזה באמת תחושה מאוד חזקה. מעניין אותי, כשנרתמים למאבק הזה ומוציאים שיר כזה, יוצאים מחוזקים או דווקא עצובים יותר? גם וגם, כי את יודעת, את פתאום נחשפת גם לבאמת, כמו שאת עכשיו אמרת את הנתונים, גם אני נחשפתי, לא ידעתי שהמצב הוא כזה עד כדי כך. אני חושבת שהמודעות היום גדלה יותר, ואני מקווה שנשים תוכלנה באמת להבין שהן לא לבד, שיש להן כתובת, שיש מי שמחכה להן מאחורי הסיבוב. אני מתכוונת לכל המוסדות וכל העמותות של הנשים ונעמת וויצו וכולם,
אבל מצד שני באמת גם יש תחושה שאנחנו כולנו אולי נותנות יד אחת לשנייה, ואחת התגובות שקיבלתי בפייסבוק, דווקא מיובל קספין, שכתב לי, למה רק נשים? גם אנחנו הגברים מזדהים. יפה. עם המסר שלכם, וכתב לי גבר בפייסבוק, גבר מכה, שאמר לי שהוא היה ילד מוכה, והיום הוא בעל מכה, והוא אמר לי, את לא יודעת כמה זה חשוב מה שאתן עושות. וואו, עברת אותי עכשיו צמרמורת בגוף. זה נכון, זה צמרר גם אותי. כן, טוב, אז השיר הזה באמת קורא לנשים מוכות לעזוב את הבית בלי לפחד. תקשיבו טוב טוב למילים, יופי של שיר, אישה חדשה. ירדנה ארזי, תודה רבה. תודה רבה לך, אופרה. אמר לו שלום, את הילד תיקחי, והפעם לכי, הפעם לכי, הפעם לכי. במטוס אם צריך, במונית, ברכבת, רחוק מהר ועכשיו, את חייבת, את חייבת, את חייבת. ששגע ויציע סליחות, יקשור הבטחות, אל תקשיבי אחות, אל תתני לו לגעת. הוא לא ישתנה לעולם, לא, הוא לא ישתנה. את יודעת, את יודעת, את יודעת. וכהפת כבושה, תוניחי בשקט, לחייך יבשה. וכהפת כבושה, תוניחי בשקט, לחייך יבשה. דבר לא עבר, והכוח שלך לא נשרף, רק נחרף, תגלי מחדש את החופש מפחד, ולא תהי עוד תלויה בביחד, בביחד, בביחד. לא הכאב ולא הבושה יעידו עלייך שאת חלשה, ולא הכאב ולא הבושה יעידו עלייך שאת חלשה. מן הכאב ומן הבושה תשובי אלייך אישה חדשה, מן הכאב ומן הבושה שובי אלייך אישה חדשה. אישה חדשה. בקליפ הזה של השיר הזה, אישה חדשה משתתפת בין היתר גם רוני דואן.